צעיר אחד, חמישה סולנים צעירים, מלחין צעיר אחד, ועוד הוויולנית שפתחה את הערב, שרה אומנסקי, שהיא תלמידה של מרינה זיסקין. כולם תלמידי המרכז למוזיקה כאן ברעננה, ותוכלו לשמוע את הכישרון הרב שהם יציגו הערב. אנסמבל סולנית תל אביב מאוד מעודד ונותן במה, כפי שתוכלו לראות, לסולנים צעירים, מצטיינים. אני אספר קצת בהמשך הערב על התהליך של מה אנחנו בעצם עושים איתם בקונצרטים מהסוג הזה, שאת התוצאה שלו תשמעו הערב. אבל אנחנו נתחיל עם הסולן הראשון של הערב, הפסנתרן אילן ציקמן ינגן פרק אחרון, שלישי, בתוך הקונצרטו בלה מז'ור, מספר 23 של מוצרט. אילן הוא תלמיד של אדלה אומנסקי, לומד בכיתה ח' והוא נבחר אחד מחמשת הסולנים שיופיעו הערב עם האנסמבל. אני מזמין לבמה את אילן ציקמן.